38,000 אריתראים וסודנים חיים בישראל. מסתננים, מאגרי עבודה, מבקשי מקלט או פליטים, תלוי את מי שואלים. שרים, פקידים בכירים ונציגי הפרקליטות טוענים מעל כל במה אפשרית, האנשים האלה באו לישראל רק כדי לעשות כסף. הם מאגרי עבודה, נקודה. הסיבה היחידה שלא מגרשים אותם, כך לפחות מסבירה המדינה, היא בגלל הפרות זכויות אדם באריתריה והיעדר יחסים דיפלומטיים עם סודן. אבל האמת היא שישראל לא ממש טורחת לברר למה הם הגיעו לכאן. המספרים די מדהימים. אזרחי אריתריה וסודן הגישו בשבע השנים האחרונות כמעט 12,000 בקשות מקלט בישראל. כמה מהן אושרו? 6 בקשות, 0.05%. אגב, רק בקשות של אריתריים התקבלו, אף סודני לא הוכר כפליט. יותר מ-2,000 מבקשי מקלט מחבל דרפור הגישו בקשות ולא קיבלו תשובה. הם מספרים על רצח קרוביהם, כליאה, עינויים ורדיפה בידי השלטון הרודני. המדינה פשוט מתעלמת מהם. נכון לעכשיו ממתינות להכרעה כמעט 15,000 בקשות מקלט, לא רק של אריתראים וסודנים, חלקן הוגשו כבר לפני שנים. מתחילת השנה, אז מונה אריה דרי לתפקיד שר הפנים, נדחו קרוב ל-2,000 בקשות ולא אושרה אף אחת. ואיפה אנחנו לעומת העולם? בהולנד שיעור ההכרה בפליטים אריתראים עומד על 92%, בגרמניה 91%, בשוודיה 90%, ואפילו ביוון שמוצפת פליטים מכל העולם, אושרו 64% מבקשות המקלט של אזרחי אריתריה. בישראל, 0.05%.